שלום לכם. כאשר מסתכלים על העולם שלכם ומנסים לבדוק כיצד דברים שונים ייראו בעתיד, אחד הדברים שמעלים הרבה מאוד חיוך על שפתיים וירטואליות זה עולם הצעצועים שלכם. כאשר מסתכלים לעומק, רואים שהאנושות גם מבזבזת הרבה זמן מחקרי, גם מבזבזת הרבה מאוד זמן מבחינת עיצוב, וגם מבזבזת הרבה מאוד חומר על כל הנושא שלמעשה הבסיס שלו נועד כדי לתת אפשרויות לצעירים יותר לכוון וליישם ולאמן את דרכם. הדבר הזה, כאשר החלו לבדוק אותו, החלו להבין שלמעשה הדרך שאתם יוצרים את כל אותם צעצועי ילדים שלכם, מאחר ויש גם צעצועים למבוגרים, אך אנו נעסוק בצעצועי הילדים, ודאי הוא שלמעשה אתם לא לוקחים בחשבון שכל אחד מהילדים יש לו דרך שונה להפיק ולהסיק מסקנות מאותו צעצוע. כלומר, אם ניקח למשל כדוגמה שאתם יוצרים בובה מסוימת, סוג הבובה, המתאר שלה והיכולת שלכם להשתמש בה ולשנות את מלבושיה או את צורתה או את שערה, כל הדברים האלו עדיין לא מהווים מדד לתוצאות מה אותו ילד שמשחק עם הבובה, מה הוא משיג מהם. מאחר וכל השינויים שאתם יוצרים בבובות אלו שינויים פיזיים, ואלו שינויים שלמעשה לא משנים מאחר והם עובדים רק על בסיס הנוחות ההבנתית של מסגרות חיצוניות של יופי. הדבר הזה אומר שכאשר החלו לבדוק את כל מערכת עולם הצעצועים ולנסות להתאים אותה לעתיד, הבינו שהדרך הזאת זו דרך שגם היא מאבדת הרבה מאוד חומר מאחר והצעצועים מתקלים, גם מאחר והיא לא מיועדת להתפתחות מתמשכת, אתם נעצרים בזה וזורקים צעצועים לפח אצלכם, ולמעשה זה מתווסף לערימת הגרוטאות, ויש לנסות להתחיל לחבר את יכולת הילד לא רק ליהנות מהצעצוע, אלא גם להתפתח ממנו. כאשר החלו לבדוק את כל המערכת הזאת, הסתבר שלמעשה יש מרחק בין אותו חלק שהילד נולד עד הרגע שהוא מתחיל ללכת לגן, ששם הדברים כבר נמצאים בהכוונה מבחינתו. כלומר, החלק הזה זה אותו חלק שכאשר אתם נמצאים עדיין במסגרת שהילד בבית והוא לא מיד הולך למסגרות כוללות יותר, כי אתם צריכים לספק לו את ההתחלה, זאת הנקודה שהצעצועים צריכים להיות מכווננים בצורה נכונה יותר. מאחר והילדים שיוולדו בעתיד, ואנו מדברים גם על עתיד קרוב וגם על עתיד בערי העתיד, אלו ילדים שיש להם תסריט שכאשר הם זימנו אותו, הם ידעו בדיוק לאיזה כיוון הוא הולך להוביל אותם, מאחר וכל מערכת ההסתרה שהייתה בתקופת המים לא תהיה, ובתקופת האוויר הכל יהיה ברור הרבה יותר וגם הרבה יותר מהיר. ודאי הוא שהמערכת של עולם הצעצועים של אותם ילדים צריכה להתאים להם. נשאלת השאלה, כיצד יוצרים עולם צעצועי שיתאים לכולם וייצור לכולם התפתחות נכונה, כל אחד לכיוון שלו? הדבר הזה יצריך למעשה לימוד מאוד בסיסי מה ההתייחסות לגבי צעצועים. בעולם שלכם התייחסות הילדים לגבי צעצועים היא יותר של ההורים, כדי שהילד יהיה עסוק והם יהיו
מפונים יותר למען מעשיהם. לעומת זאת, מאחר ובתקופות העתידיות, כאשר האוויר יהיה מאוד חזק, המערכת תישלט יותר על ידי מחשבה, בוודאי הוא שהתעסוקה של הילד לא צריכה להיות על ידי משחקים פיזיים, אלא על ידי מערכת שתגרה את יכולת המחשבה, שהיא גם ככה יורדת מפותחת יותר איתו. הדבר הזה אומר שכל עולם הצעצועים שלכם מתחיל להשתנות לעולם צעצועי הטריוויה, כשם שאתם מבטאים זאת. כלומר, כל מערך שיקח הילד ליד, יהיה בו יכולת התפתחות על ידי זה שהוא ילמד צירופים שונים שיוכלו להפוך את הצעצוע לחכם יותר ויותר כדי לספק את סקרנותו. הדבר הזה אומר שהצעצועים בשלבים הבאים לא יהיו כל כך עושים, כשם שאתם מבטאים זאת, מתים ושוקטים על השמרים שלהם, מאחר ובתוכם יהיה תמון מערכת שלמה שכל פעם שיקלידו ואותו ילד ידע להקליד מערכת חדשה של קודים, הצעצוע יפתח חיים חדשים ותגובות אחרות. והדבר הזה אומר שכל צעצוע יהיה לו הרבה מאוד פנים, לא כשם שבעולמכם הבובות שלכם נשארות אותו דבר אצל כולם, למעט שהן מחליפות מספר דברים חיצוניים, אלא כל ההתייחסות של האינטראקציה בין הילד לבין הצעצוע היא תהיה הרבה יותר משמעותית מבחינת הילד המתפתח, מאחר וככל שהוא יתפתח יותר, הצעצוע יתפתח יחד איתו. תודה לכם.